טבלה מאוד מעניינת, גם די ישנה, והנושא שלה זה Preparation for Messiah, הכנה למשיח, וידוע, מפורסם שכל המוראות שבדרך כלל רחשות בתקופה, בשנה, שלפני המשיח, כולם מוכינות למשיח. הנה, ושמענו הרבה שהשנה הזאת היא שנה מאוד ראויה, הספר אור המאיר, לפני יותר 100 שנה, צמח צדיק, לפני 150 שנה ועוד, כן? דברים מעניינים שגם שזה חשמל. בכל זאת, ללא ספק, רמזים ברורים, שאם נזכה, רב גרוסברג מאוד, גוסמן הרחיב בזה, אמר כמעט הפירוש, שניסן, נזכה, לניסים, הרבה שורים בפורים את האפשרות הזאת, זה כבר. לא, מה צריך לעשות? תשובה, הכל. ידוע, כפי שהרמב"ם אומר, אין ישראל נגלים על בתשובה. כן, טבלה מאוד מעניינת. כן, אתם יכולים להיות מההופעות של המילים פה, כל כך הרבה מילים. כן, ושטח זה קטן לחברה. אז נראה מה נמצא פה. כן, במשה במרכז, אתם רואים פה, בסגול, הכנה. כן, הכנה, למה הכנה? למשיח, פשוט לא יומן פה. אם תשימו לב ממש, משיח בירוק, משיח באדום, גישה טובה, משיח בן יוסף, משיח בן דוד. כן, מופיע גם משפט, כן, דינים קשים משפטים. בכל זאת, מה עוד? דברים מעניינים ביותר שרואים פה. כל ההתפתחויות שהיו בעולם במשך הזמן, שכולם באותו כיוון. ההכנה למשיח, כאילו אוקראינה מופיעה פה, וגם רוסיה, כן, רשע, רוסיה וזהו. כל המוראות האלה, כל המלחמות ביניהם. אבל ידוע מפורסם המדרש, רשת לך לך, אחד הסימנים לגאולה הזה, שמלכויות מתגרות אלו באלו. ככה מביא שם מדרש, ועד כדי כך, שמועית מרמז לגאולה האחרונה, כן? זה מה שאומר, שמלכויות מתגרות אלו באלו, סימן שקרובים לגאולה. נו, לא חסר היום מלכויות מתגרות אלו באלו. אמריקה, רוסיה, אוקראינה, בלי סוף מלכויות, דבר סוף. מדרש מאוד מעניין באמת שם, בלך לך, שהוא מדמה את המלחמה של אבות המלכים, אבות המלכויות. בכל זאת המעניין, מעניין ביותר באמת, שהדברים האלה מופיעים שם. מה עוד מופיע גם איראן, כמובן, שאיראן חלק מהמלחמות האלה, מלכויות מתגרות בישראל, לא. הפילי פלאים זה שמופיע פה פורים, מאוד מתאים כמובן, פורים, הם רואים בסגול, ואפילו תאריך של שושן פורים, מופיע פה 15, לאדר, כלומר, שבב אדר, לא יאומן. וכפי שתמיד אנחנו מביאים, שגם מקובלים אומרים, שהגאולה שתהיה לנו כמו גאולת פורים, אז היה המן, היום יש המנאי, כמו שהגמרא אומרת, בסנהדרין, אם ישראל לא עושים שבועה ברצון, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן.
פשוט לא יאומן. מה שיש לנו היום בדיוק, ולשון של הגמרא, מלך קשה כאמן, כן? שישמיד להרוג, להשמיד ולאבד, בדיוק מה שלצרינו ראינו, מה שקרה ברצף. אז, כל זאת, טבלה שגם מלמדת לנו במקור של הצרות שלנו לצריך, זה מה שמתפללים שלוש פעמים, בסמל יגון והנחה, ומעל זה כתוב, הקליפה של התאווה, למד למד יוצף, כן? זאת היא המייללת שגורם צריך ללות לישראל. נו, התאווה לצערנו. נכון. ואם חלק גדול שנקרא הצעות לישראל, אני שמפיע אפילו אנטישמיות, לא יאמן, אנטי, הפגישה החדבה של אנטי ושמי, אנטישמי, כל זה הולך ביחד כמובן, וכל זה preparation, הכנה, בארץ ישראל בתשובה, איך אומרים חז"ל, גמרא, כל פורענות שבאה לעולם אינה אלא בשביל ישראל. יש כאלה שאומרים שכל הבעיות בעולם זה בגלל ישראל, אבל ההסבר של נביא הגמרא אומר, רש"י, שכל הפורעניות בעולם באה לעורר את ישראל, להסביר להם, כן? מה קורה בעולם? ללמוד בזה שיש שכר ועונש, גם פה פרי הזכר, היינו את הנקבה המייללת, יש לנו פה גם את הזכר, הסם, הסם שנקרא ככה בגלל שחברים שרוצה לסמות, אין היקל בעולם, אין תמיד בעולם. זה הקשר של השמאל גם, כמובן עם הסם. לא רוצים שבת, לא רוצים קדושה, לא רוצים זניות, טהרה. זהו זה. הסם, כן, השמאל והסם הולכים ביחד, אין שום ספק. כל שמסתכלים טוב בדברים, רואים דברים מדהימים. אפילו שראינו את אוקראינה ורוסיה, כן, רשע. רואים פה אפילו את קרימה, זה נקרא קרימה, כן? גם לא פשוט, גם לווילה, ידוע מפורסם שאמר שכיבוש קרימה, זאת אומרת, זה גם חלק מההוכחות, כלומר, שהמשיח מתקרב. אם כן, באמת, טבלה מעניינת, באמת שבמרכז כתוב דין ועונש. נו, לצערנו, כשנותנים כוח למייללת, לקליפה של התאווה, לסם, לשמאל, הכפירה, וזה מביא דינים קשים ועונש. אם כן, באמת, טבלה שיש בה כל כך הרבה, יש גם תקווה פה, סן אוף ג'סי. בן ישי, אבל פה מה שחשוב לדעת, שמה שקורה עכשיו שהגמרא אומרת, זה אומר למה שהיה בפורים, מה שהיה בפרס, המן. נו, אז הייתה לנו אסתר ומרדכי, שכמובן בזכותם זכינו להינצל, שמענו ל... מרדכי ואסתר ואמרו, אם אתם לא חוזרים בתשובה, להשמיד, להרוג, לאבד, כמו השואה. ברוך השם, ישראל שמרו למרדכי ואסתר, עשו תשובה, שמו, התפללו, וזכו, ברוך השם, לפורים, ונהפכו. בשואה בגרמניה, שהרבנים אמרו, אתה... עושים רפורמים, עושים צורה חדשה. אמרו כאן יבוא גבלס הנאצין ויעשה צורה חדשה, גבלס גמרת הרמן. נו, פתרון הסופי, כל הדברים האלה, באו לצערנו. ככה שבאמת, פשוט לא יאומן שהטבלה הזו נותנת לנו סיור על כל מה שקורה בעולם,
התורה היא הבלופר של הבריאה, וההופעה של פורים בתאריך, זה באמת נותן תקווה, באמת שמקווה שנזכה לגאולנו, חבלי משיח נוראים, עם ישראל עובר, ממש חבלי משיח, אוהו, לא פשוטים, וזה עצמו, סימן שאנחנו מתקרבים למשיח, באמת ההופעה של משיח פעמיים, באדום וירוק, כן? מאוד לא פשוט, זה אחד הפגישות הכי טובות, שזה אחד התנאים לטבלה אמיתית, כן, ויש פה איום רציני לעולם, זה לא ספק. כל זאת, כפי שאמרתי, הרבה מילים, אצלנו כולם אקטואלים, כן? הכי חשוב זה לחוקים אשר ציווה השם, את משה, זה מה שצריך לעשות. כן, כדאי לציין שעשינו טבלה עוד לפני שרשה של רוסיה פה נכנסה וכל הסיפור עם אוקראינה, כן? שהיא פלשה, מופיע פה גם המילים אינווייד, כלומר פלישה שהייתה. טוב, הרבה מילים מצויים פה, אבל התקווה באמת שנזכה למשיח כבר בפורים זה כתוב בשם ליששכר אומר פורים זה ניסים נסתרים אדם מלשון הדרת שמכסה אבל ניסה זה ניסים גלויים 30 ימים לפני החג מתכננים כבר מפורים 30 ימים לפני פסח מתכננים אם כן טבלה מעניינת מאוד משמעותית ואקטואלית לשרינו שכל העולם עצמו ממש לא יומן המדרש ולך לך זה התקווה שתראה מלכויות מתגרות אלו באלו צפה לרגלי משיח זה הביטוי במדרש כן, עדיין הרגליים כן, עקבתא דמשיחא הראש עדיין לא, אבל מעניין, עד כדי כך הדברים כל כך נכונים, שיש התגרויות של מלכויות, בלי סוף. לא, זה מרמז שמה שקורה בעולם, אבל רבותי הכי חשוב לזמור את החוקים כאשר ציווה השם את משה, כן, זה החשוב ביותר. והקליפות, הקליפות, המלאת, הסם, לא, זה מתפללים. שלוש פעמים ביום, עשה מן יגון והנחם, מה כתוב שבסירים הספרדים, מעל המילים האלה, המייללת למד יולוצר, והסם, שעושה סמתן הקל בעולם, נגד השכה, שזה השמאל שיש לנו היום, הערב רב. טוב, טבלה חשובה, אקטואלית, אנחנו עושים באנגלית, משום מה, דוברי אנגלית הרבה יותר מתעניינים בנושא ויותר מתייחסים. זה לא כך נורא שיש להם רק שבע מצוות, אבל כנראה היהודי קצת קשה לו לקבל את התורה, לשמור את השבת, את כל המצוות האלה יותר מדי. אנחנו אומרים, אז רואים מה שקורה. אם כן, טבלה מעניינת, תבדקו את הדברים, יש לכם תוכנה או משהו, תראו שזה רחוק מלהיות מקרה שכל ה... מילים, אבל זה לא סתם, כולם קשורים, כן, ודאי. לקבית על משיחה, כן, מלכויות מתגרות. הכל נמצא פה, איום רציני לעולם, מחנה. זה דין, יש דין ועונש בעולם, כן, רבותיי. מה כתוב? פרשת כי תבוא שקראנו לפני השואה בגרמניה. והם לא תשמע, הם לא תשמעו לחוקות התורה, לשמור את התורה. חוקותיי תמאסים, מועצים בחוקים של התורה.
98 קולות, תקראו את זה. תראו בדיוק את השואה בפנים, וגם מה שקרה. זה יוצא פעלה, כן. רק שמירת התורה והמצוות, היא שתביא שלום, ביטחון, שמחה וששון, לישראל ולעולם כולו.